ערב טוב, אנחנו נחזור לשיעורים הקבועים שלנו וכעת את הסדרה של פרקי אבות. אנחנו חוזרים כעת בפרקי אבות, שיעור שלישי על הקטע השלישי בפרק ראשון. אני אתן לכם אותו הפעם על פי הקבלה, את כל הקטע הזה. זה ייקח קצת זמן יותר, אבל זה שווה את המחיר. אסביר לכם, כבר אמרתי לכם שכל פרקי אבות זה סוד גדול מאוד. בסוד, מה שנקרא בקבלה חסד גבורה תפארת, הם נקראים אבות. וכבר אמרתי לכם שהמגיד, המלאך המגיד אמר למרן שזה סגולה לפרנסה ללמוד את זה בכל סעודה על השולחן, ללמוד פרקי אבות. זה סוד גדול מאוד, להמשיך את זה לשכינה שנקראת שולחן. להביא את האור הזה. עכשיו אנחנו נראה עד כמה רבנו הקדוש זכותו יגן עלינו השקיע דברי קבלה בכל המשניות, וגם בפרקי אבות כל מילה בסודות עצומים ובחשבון ומסודר מאוד מאוד. אנטיגנוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק. הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יבואו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. הגרסה הנכונה יותר היא על מנת שלא לקבל פרס. היא הגרסה המדויקת. והיא מורה שמיים עליכם. יוסף בן יועזר איש צרדה ויוסף בן יוחנן איש ירושלים קיבלו ממנו. כל אחד מהם אומר, נגיד מה המשך. עד כאן המשנה. אנחנו צריכים כבר להתבונן בדברים האלה. נתחיל בשם שלו. אנטיגנוס איש סוחו. למה הוא נקרא בשם יווני? חסרים שמות של יהודים? כל פרקי אבות בשמות כמעט כולם קודש. כולם יהודה, שמעון, מאיר וכדומה. למה אנטיגנוס? שם יווני מובהק. ומה זה איש סוחו? מה הכוונה למושג איש סוחו? אם הכוונה שהוא היה שם עירו, קודם כל מה אכפת אם הוא בא מסוחו או שהוא בא מעיר אחרת? חוץ מזה, צריך לא לעסוך אותי, אני תגיד לו את עסוך אותי. כמו שאומר ניטאי, הארבלי. ניטאי בא מארבלי, הצבריה שם בהר ארבל. אז הוא נקרא ניטאי הארבלי. אני צריך להגיד, אנטיגנוס הסוחותי. מה זה איש סוחו? כי המושג איש סוחו הוא כמו שהוא בעל, יש לו בעלות על סוחו. המפרשים פרשו שהוא היה אדון העיר. אבל זה קשה להגיד, למה? במי אנחנו מדברים? באדם מספר אחד בעם ישראל. הוא היה גם נשיא וגם אב בית דין. את שתי המשרות הוא תפס ביחד. רק אחריו, תלמידיו, כשהמשיכו את דרכו, התפלגו, אחד אב בית דין ואחד נשיא. יוסף בן יועזר נשיא, ויוסף בן יועזר נשיא, ויוסף בן יוחנן איש ירושלים, אב בית דין. ומאז כבר הכל הלך בזוגות. אבל הוא תפס את העמדה ששניהם ביחד, הוא המקבל הכי גדול בעולם, שקיבל את כל מה של כנסת הגדולה, קיבלו מכל הדורות עד משה רבנו, ומה שהם חידשו גם כן. כנסת הגדולה חידשו המון דברים חדשים לעם ישראל. כל נוסח התפילות, בסדר התפילות, וכל הכוונות העמוקות שלהם, וכל סדר הברכות, וכן על זה הדרך הרבה דברים, לתקנות שלהם, את הכל, את כל התורה ממשה רבנו, בלי לחסר אות אחת הוא ידע. הוא קיבל את הכל משמעון הצדיק שהיה משערי כנסת הגדולה. אדם גדול כזה בא משבח אותו שהוא אדון העיר? מה? שיש לו כמה קרקעות בתוך עיר סוחו? צריכים להבין מדוע הוא נקרא בשם איש סוחו. חוץ מזה אי אפשר להגיד שהוא אדון עיר. למה? גם תלמידיו נקראו בשם יוסף בן יועזר איש צרדה, ויוסף בן יוחנן איש ירושלים. ברור שהוא לא היה אדון של ירושלים. אנחנו יודעים שירושלים לא הייתה בה אדון פרטי שיעשה מה שהוא רוצה בה.
אז אי אפשר להגיד שאיש סוחו, הכוונה אדון סוחו. אבל זה משמעות פירוש המילים איש סוחו. זה מלשון, כמו שאנחנו אומרים, אלימלך איש נעמי, הבעל של נעמי. אז פה הוא הבעל של סוחו. לפי הפשט, מה יכול להיות בעל של סוחו? היא לא אשתו, היא סוחו. אז אנחנו אומרים שהוא היה הבוס של, של, של המקום, היה בעל הבית על העיר. היו לו שם כנראה אחוזות נרחבים. זה לא דבר ברור. עכשיו, יש פה שאלה יותר שאלתית. בחמשת פרקי אבות, הפרק השישי הוא ברייתא, הוא לא שייך לפרקי אבות. החמישה פרקים של פרקי אבות, שהסוד שלהם כנגד חמשת חומשי תורה וחמשת ספרי תהילים, יש בהם 65 שמות של גדולי ישראל, שמוזכרים פעם או אפילו פעמיים. כולם, יש רק שישה שמכונים על שם מקומם בשם תואר עיר. והם אנטיגנוס ושני תלמידיו ממלאי מקומו שהם יוסף בן יועזר ויוסף איש צרדה ויוסף בן יוחנן ירושלים. בהמשך יש לנו את רבי חלפתא איש כפר חנניה ואת רבי רזן איש כפר תותה ואת רבי יוסף ויהודה איש כפר הבבלי. רק שישה פעמים בכל פרקי אבות מתוך 65 גדולי ישראל. רבינו הקדוש בטח את הדואר הזה לא שם בחינם. אין כאן מקרה, הכל מכוון ביותר, אנחנו צריכים להבין מה זה. כעת נבוא מה זה סוחו. מה שכתוב בסיבורים, בספרים היום, סוחו עם סמך, זה לא נכון. סוחו זה שם של עיר שמוזכרת בתנ״ך כמה פעמים. אז בואו נלך, היא מוזכרת. בספר יהושע, שכתוב כתב בכתב ידו יהושע, ואנחנו כל מה שיש לנו כעת זה בכתב ידו של יהושע עצמו, בנחלת בני יהודה כתוב, נחלת במתי בני יהודה למשפחותם, ירמות ועדולם, סוחו ועזקה. איך כתוב סוחו? סין וו כף אי. סו עם וו, חו בליבה. סין וו כף אי. טוב. בספר שמואל, שכתב אותו ירמיהו הנביא בנבואה, כתוב ככה: ויאספו פלישתים את מחניהם למלחמה, ויאספו סוחו אשר ליהודה. כתוב סוחו, סין כף אי, בליבה. בהמשך, ויחנו בין סוחו ובין עזקה, באפס דמים. במקום שנקרא אפס דמים, שהוא נמצא בין סוחו לבין עזקה. סוחו, כתוב, סין וו כף אי. ירמיהו הנביא, בפסוק אחד עצמו, כותב את העיר סוחו, פעם בליבה ופעם עם וו. למה? זה כל בנבואה מידי הקדוש ברוך הוא. יש כאן כנראה סיבה שצריכים להבין אותה. תנ"ך כבר הראיתי לכם שלא לומדים ככה כמו איזה סיפור היסטורי. כל מילה היא בעלת משמעות. גם בספר שמואל וגם בספר מלכים, שגם אותו כתב ירמיהו הנביא, כתוב בספר מלכים ככה, שנציבי שלמה, שהוא מינה אותם לגבות מיסים מכל ישראל, אז הוא חילק את הארץ לכמה חלקים, ולכל נפה הוא העמיד נציב שיגבה את המיסים. אז כתוב שם, בן חסד בערובות. במקום שנקרא ערובות היה בן חסד. לא סוחו וכל ארץ חפר. הוא היה ממונה על סוחו ועל כל ארץ חפר, לגבות את המיסים שם. כי סוחו הייתה עיר חשובה, היא גדולה, היא הייתה עיר מחוז. סוחו כתוב בלבב, סין כף אי. זה אומר דורשני. ירמיהו הנביא, מה, היה חסר לו טיפה דיו לכתוב את הוו שם? הרי הכל מיד השם, בכתב מיד השם עליי, השכיל נאמר על כל התנ"ך. צריכים להבין את העניין. עכשיו, אנטיגנוס היה גדול הדור. ראשון התנאים. היחידי ששימש כנשיא ואב בדין ביחד, שקיבל משמעון הצדיק. כל התורה עברה אליו, ושמו בשם נבני. נראה לכם הגיוני? לי לא. מה הוא אומר?
אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלה היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. ואם הוא השמיים עליכם. מה מיוחד במאמר הזה? אדם גדול כזה, שכל התורה אצלו, אין לו איזה מאמר ככה, אני יודע מה מדליק את החוכמה מיוחד. מה הוא אומר לנו? אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. וכדי שלא תחשבו שאני מדבר איתכם ולא תבינו אותי טוב, הוא כופל את המילים. שמה הוא כופל? אלה היבוק העבדים המשמשים את הרב שלא לקבל פרס. זאת אומרת, הוא נותן להם סיווי. אני מבקש עםכם, לא רק בגדר אל תהיו בשביל חסידות, אלא היבוא, אני מצווה אתכם להיות כמו העבדים המשמשים את הרב שלא לקבל פרס. התורה מלאה שכר ועונש. אם בחוקותיי תלכו וכתבו וברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה ובר מינן אם אתה אומר לי כעת אתה שתשכחו מהכל תעבדו לא על דעת כן? מה אתה רוצה מאיתנו? מה הוא מחדש לנו? ואם הורה השמיים עליכם תודה רבה אנטיגנוס משה רבנו כבר הקדים אותך וכתב בתורה את השם אלוהיך תירה אז מה אתה מוסיף לי? אם אנטיגנוס, האדם הגדול והיקר והנכבד הזה, אומר את המילים האלה, כנראה שיש משמעות נוספת למילים, ובואו תשמעו את המילים האלה שאמרתי כאי זה המשנה, זה המילים שאמר אותם, כתב אותם במשנה רבנו הקדוש. אבל אנטיגנוס אמר יותר. בברייתא מוסיף יותר דברים. רבינו הקדוש לא הכניס אותם בתוך המשנה, כי מכל הברייתות הוא קיצר ולקח רק את העיקר שהיה חשוב בזמנו. השאר כבר לא היה חשוב בזמנו, משום סיבות שתכף נבין אותם, ולכן הוא לא המשיך אותם. אבל הברייתא, יש לנו ברייתא שנקראת אבות רבי נתן. זה ברייתא שהיה שונה אותה רבי נתן, שקיבל אותה במסורת מרבותיו דור אחרי דור. אז הוא כותב בעבוד הבנתן פרק A, כתוב כך, אנטיגנוס איש סוחו, גם כן המילים איש סוחו, קיבל משמעון הצדיק. הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב, על מנת לקבל פרס. אלא יבוא כעבדים המשמשים את הרב, שלא על מנת לקבל פרס. ואם הורה שמיים עליכם, כדי שיהיה שכרכם כפול לעתיד לבוא. תחליט. או שהשכר יהיה לעתיד לבוא כפול, או שלא תקבלו פרס. הרמב״ם על המקום בא להסביר את זה. אבל רגע, בעבוד על ביתם מוסיף עוד מעשה קטן. אנטיגנוס איש סוחו, היו לו שני תלמידים. חוץ מתלמידיו שהמשיכו את דרכו, שזה יוסף בן יוחנן, יועזר יוסף בן יוחנן, היו לו הרבה תלמידים כמובן. בין הם היו שני תלמידים, שכתוב ככה, שהיו שונים בדבריו. והיו שונים לתלמידים, ותלמידים לתלמידיהם. עמדו ודקדקו אחריהם ואמרו, מה ראו אבותינו לומר דבר זה? אפשר שיעשה פועל מלאכה כל היום ולא יתור שכרו ערבית? אלא, אם לא היו יודעים אבותינו שיש עולם אחר ויש חיית אמיתיים, היו אומרים כך. עמדו ופרשו מן התורה, וכפרו בעולם הבא ובתחיית אמיתיים. ונפרצו מהם שתי פרסות, צדוקים ובייטוסים. צדוקים על שום צדוק, בייטוסים על שום בייטוס. שני התלמידים האלה נקראו צדוק ובייטוס. הם היו תלמידיו של אנטיגנוס, כשהם שמעו את דבריו והתחילו לפשפש בזה ולהסביר את זה עם התלמידים שלהם, כל אחד מהם היה רב שהיה לו קבוצה גדולה של תלמידים. התלמידים של בייטוס, של אנטיגנוס, היו אנשים פשוטים, כל אחד החזיק ישיבה גדולה. כשצדוק ובייטוס שני אלה שמעו את הדברים האלה, באו לקהילה שלהם, לתלמידיהם, ואמרו להם, תשמעו. כך אמר אנטיגנוס, אנטיגנוס זה מאנשי כנסת הגדולה. בואו נבין את דבריו. צדוק ובייטוס, שניהם הבינו הפוך. קודם כל הבינו מצד אחד, שניהם כפרו בתורה שבעל פה, אין שכר, אין תחיית המתים, אבל איך להתנהג בינתיים בעולם הזה? הם היו יותר חזקים בדת מאשר חכמי ישראל האחרים. הם עמדו על כל דבר בקיצוניות. הצדוקים, התורה שבכתב, לפי מה שהם הבינו,
הם כפרו בתורה שבעל פה. אבל בתורה שבעל פה, מה שהם הבינו, הם עשו את החיים שלהם מקיים את זה כמו שהם מבינים. הביתוסים, את הנשמה שלהם נתנו בשביל זה. וממשיך פה, והיו משתמשים בכלי כסף וכלי זהב כל ימיהם, שלא הייתה דעתן גסה עליהם, אלא צדוקים אומרים, מסורת הוא ביד פרושים שהם מצערים עצמם בעולם הזה, ובעולם הבא אין להם כלום, אין עולם הבא, הם סתם דופקים את החיים, תשאב תהנה מהעולם. אבל זה רק אמרו הצדוקים, לא הביתוסים, הביתוסים הפוך, הפכו להיות כמעט נזירים מנותקים מהעולם. איך זה? קודם כל השאלה היא איך הם כפרו. הרי בפירוש אומר אנטיגנוס, כדי שיש שכרכם כפול לעתיד לבוא, אז יש שכר ויש עולם הבא. אז איך הם יכולים לכפור ולהגיד מתוך דבריו להבין הפוך שלו? מה, הם כאלה מטומטמים? כולנו מבינים שזה חסידות, שלא תעשה את זה בשביל לקבל שכר. ולא עוד, אלא שפה יש סוד גדול שהרמב״ם מסביר אותו. פירוש גדול. הרמב״ם מבדיל בין פרס לשכר. אנטיגנוס נזהר בלשונו. אמר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אבל תעבדו אותו בשביל לקבל שכר. ואדרבה, שכרכם יהיה כפול לעתיד לבוא. הרמב״ם מסביר ככה. הנה לשונו של הרמב״ם. הרמב״ם אומר, פרס עיקרי הגמול אשר יגמל לאדם, תגמול, ממי שאין לו טובה עליו. זאת אומרת שהוא לא חייב לו כלום. אני לא חייב לך כלום. אבל אם תעשה משהו, ייתן לך פרס. אבל יעשה את זה על דרך החסד והחנינה. כמו שאומר אדם לעבדו או לבנו או הקטן או לאשתו, עשה לי כך וכך ואתן לך דינר או שניים. אני לא חייב, אתה הבן שלי, תעשה גם ככה. אתה העבד שלי. את אשתי, תעשה גם ככה, מה קרה? לא. את עושה, וואלה, תקבלי ממני תכשיט. זה מה שהיום קוראים מתנה כזאת, לעודד אותו, עידוד. זהו ההפרש אשר בין פרס לשכר. כי השכר הוא שיינתן בדין. עבד, אתה מגיע לך. זה הבדל גדול בעברית בין פרס לבין שכר. את ההבדל הזה אומר הרמב״ם שהתכוון אנטיגנוס. ואמר זה החסיד. שאתם לא תעבדו השם יתברך על מנת שיטיב לכם ויגמלכם חסד ותקבלו לגמול ותעבדו בעבורו. ואומנם עבדו כעבדים שאינם מקווים להטבה ולא לגמילות חסד. שיוצא בזה שיהיו עובדים מאהבה. לא תעשו בשביל השכר. ייתן לכם פרס, ייתן לכם, לא ייתן, לא ייתן. אתם לא תעבדו בשביל זה. תעבדו אפילו על דעת לא לקבל את זה. אבל זה פרס, אבל לגבי שכר בעתיד לבוא, בטח אנחנו רוצים עולם הבא. אנחנו עובדים כדי לקבל עולם הבא. אין ויתור על זה. ועם כל זה, לא פתרה מן היראה. הוא אומר, למרות שאני אומר לכם לעבוד מתוך אהבה, לא לשם שכר, לא לשם פרס, גם תהיו יראי שמיים. יש כאלה שאומרים לי, מה? תלפנה אליי אחת. אומרת לי, אני לא צריך לעשות תיקונים. אמרתי לה, למה? היא אומרת לי, אני חזרתי בתשובה מאהבה. וראיתי בשדה תפוחים בהלכות של החידה שכותב שמי ששר מאהבה לא צריך לעשות תיקונים, נמחר לו בלי תיקונים, אז אני פטורה. אמרתי, את יודעת מה זה אהבה? חזרת מאהבה, את יודעת מה זה אהבה? כל אחד חושב שהוא חזר מאהבה. לעשות מאהבה זה מה שכותב החידה, על כן העלמות היבוק אפילו מלך המוות נהיה חבר שלו. זה אדם שהוא לא נפסק שנייה אחת מלימוד תורה, מדבקות בקדוש ברוך הוא, משיביתי השם ינגדי תמיד. על כל פנים, הוא אומר כאן, אפילו שתעבדו מאהבה, לא תניחו היראה לגמרי, להגיד אני רק אהבה ביראה, זה לא נכון. ויהיה מורה שמיים עליכם, כמו שכתוב בתורה, את השם אלוהיך תירא. ואמרו החכמים, עבוד מאהבה, עבוד מיראה. אתה צריך את שניהם ביחד. ואמרו, האוהב לא ישכח דבר עם מה שציווה לעשותו השם, ממצוות עשה. והירא לא יעשה דבר עם מה שהזהיר אותו לא לעשות. את האהבה אנחנו צריכים כדי לקיים במרץ, בחשק, את מצוות עשה. ואת היראה כדי להיזהר ממצוות לא תעשה. כי ליראה מבוא גדול במצוות לא תעשה. והיו לזה החכם שני תלמידים, שם האחד צדוק ושם השני ביתוס,
וכאשר שמעו שאמר זה המאמר, יצאו מלפניו ואמר אחד לחברו, הנה הרב אמר בפירוש שאין לאדם לא גמול ולא עונש, ואין תקווה כלל, כי לא הבינו כוונתו, ויצאו מן הכלל וכו' וכו'. אני לא אעריך פה בדברי הרמב״ם. עוד פעם אני חוזר לשאלה, איך הבינו צדוק ובייטוס שהיו תלמידיו, תלמידים של להיות של אנטיגנוס, הם צריכים להיות אנשים בעלי רמה גבוהה מאוד, חכמים לבונים, שטות כזאת ולכפור בעולם הבא ובתורה שבעל פה? וגם כן, בקיצוניות, הם שניהם קיצוניים, אבל גם ביניהם, הם התווכחו ביניהם מה, איך לעבוד את השם בקיצוניות. הצדוקים אמרו, אז למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הם מודים עליהם בתורה שבכתב, מודים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשביל מה הוא ברא? אנחנו מודים שהוא ברא כדי שאנחנו פה יועדנו לעולם הזה לקיים מצוות, נחזור למעלה אחרי שנמות, נגיע לשם לראות מה אנחנו עושים. היום לעשותה מול מחר לקבל שכרה, כמו שכתוב, כמו שאנחנו מפרשים את התורה. אבל הם כעת נכנסו לדילמה, אוקיי, אין עולם הבא לפי דעתם, אין תחיית המתים, אז מה אנחנו עושים כאן? שמה אנחנו ברא אותנו? אז הצדוקים הגיעו למסקנה שאנחנו הגענו לכאן כדי ליהנות מהעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהנה מהעולם. עובדה שהוא נתן לנו שכר ועונש בתורה. אם בכל היית תלכו, מה כתוב? לא כתוב קבלו עולם הבא. כתוב קבלו אבטיחים, קבלו, השיג לכם דייש את קציר, קציר השיג את זרה, קבלו אוכל, קבלו אני יודע מה, עולם הזה. לא תקיימו את התורה, תהיו רעבים, תגורשו מהארץ, במינן מה שיהיה איתה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהכל בעולם הזה, אין להם עולם הבא, הם לוקחים את התורה לפי הפשט. זה הבינו הצדוקים, לכן השתמשו בכסף וזהב, ליהנות מהעולם. הכל בשעתו, כי מחר נמות. האישיים, הבייטוסים זה האישיים. יוסיפון, יוסיפוס פלביוס, בקדמוניות היהודים וגם בספריו האחרים, הוא מספר על כל אורחות חייהם, גם של הצדוקים וגם של האישיים. הם היו פרושים, אנחנו רואים אותם, גרו במדבר יהודה שם, הבייטוסים. הם היו פרושים, הם בכלל התנזרו, רובם הגדול גם לא התחתן, מתוך נזירות. רק בודדים התחתנו כדי להמשיך את הגזע. וברגע שהאישה הייתה בהיריון, לא היו נוגעים בגמר עד שתלד. ילדה, בן ובת, גמרנו, אין להם עסק איתה יותר. והיו רק אוכלים עשבים ודברים כאלה, התנזרו מהעולם. הם היו חכמים גדולים בכל מיני מדיטציות, לצאת מהגוף, לחיות בעולמות אחרים. כשהרומאים הרגו אותם, הם אפילו לא זזו. הם עשו מדיטציה, לא ענו לרומאים, לא הרגישו את המוות אפילו. הם היו מרותקים לגמרי, דרך מדיטציות שהם היו מלמדים לעשות. זו הייתה התורה שלהם. למה? מה הם הבינו? שהבורא הביא אותנו לתוך גוף, כדי שאנחנו נתגבר ונלחם בגוף, כדי שכשאנחנו בעולם הזה חיים, נוכל להתחבר לרוחניות שמעבר לגוף. בדיוק כמו שמאמינים הפקירים ההודים. זו הייתה האמונה שלהם. פקרו, אבל איך הגיעו לשטות שכזאת? אנחנו צריכים להבין את זה. עכשיו אני אסביר לכם את הדבר, שתבינו מה רצה פה רבנו הקדוש, ומה רצה אנטיגנוס במילים שהוא אמר. כדי להבין את זה, אנחנו צריכים להבין את הרקע של הזמן. הקדוש ברוך הוא הראה לאברהם אבינו ארבע גלויות בברית בין הבתרים. אחד מהם זה גלות יוון. דניאל בחלום גם כן דיבר על ארבעת, על אלכסנדר מוקדון שיקום, שאלכסנדר מוקדון עצמו הוא יהיה האיל הראשי הציר, מה שיהיה, וכשהוא ימות מלכותו תתחלק לארבעה שלטונות. שכולם ילכו בתרבות יוון, והם יקראו גלות יוון. היהודים יפלו ביניהם, ארץ ישראל תיפול תחת תורת יוון. יוון זה לא הגויים שגרים שם ביוון, באתונה. כל נס חנוכה בכלל לא קרה עם אנשים מאתונה, ולא קרה עם אנשים מספרטה. קרה עם אנשים מסוריה. אנטוכיה זה פה.
קרוב בין טורקיה לסוריה, בגבול טורקיה-סוריה נמצאת אנטוכיה, אנטוליקה. שם היה אנטיוכוס, המלך שלהם, שבא ונלחם והתגזר על הגזרות, ששם החשמונים נלחמו נגד סורים. אנחנו רואים נגד היוונים, נגד גם תרבות יוון. עכשיו, הגלויות היו ארבעה גלויות. למה? כנגד ארבע בחינות שיש מארבע עולמות של עשייה, דומם, צומח, חי, מדבר. הגלות של יוון היא הייתה יותר גלות רוחנית מאשר גשמית. היוונים, בניגוד לרומאים, הרומאים גם היו כמו חלק מהיוונים, כי גם הם גזרו גזרות על היהדות. אבל היוונים גזרו על כל היהדות, על חודש, על שבת, על מילה, גזרות. כל מי שקיים את הגזרות שלהם ולא שמר תורה, קיבל מדליות, שכר, קצונה, הכל. מי ששמר תורה, הרגו אותו. חד משמעית. כי גלות יוון הייתה יותר גלות רוחנית. בגלות יוון, היא מתי התחילה? בימיו של אנטיגנוס. אנחנו יודעים מהגמרא מסכת יומא שאלכסנדר מוקדון הגיע לארץ ישראל ושמעון הצדיק, רבו של אנטיגנוס, יצא לקראתו. בפתח תקווה הם נפגשו, באנטיפרס, אנטיפטרוס, במצודה של מול פתח תקווה. שם הם נפגשו. ואלכסנדר מוקדון השתחווה לשמעון הצדיק. כששאלו אותו עבדה ושריו, אתה משתחווה ליהודי, אמר להם, דמות דיוקנו מנצחת לפניי במלחמה. הוא כיבד אותו כבוד גדול והכניס אותו שמעון הצדיק לירושלים בכבוד גדול. מה המתנה שנתן לו? שכל הילדים שיולדו בעם ישראל, בפרט בירושלים, אותה שנה, יקראו להם אלכסנדר על שמו. אלכסנדר שם גוי, שם יווני, שם, וזה הפך, קידש אותו שמעון הצדיק, שיהפך להיות שם גדול. היו גדולי ישראל שקראו שם אלכסנדר. גדולי ישראל, מקובלים, עיונים היו בשם הזה. הבעל, שסוד השורש העבודה, שהיה מלאך השם צבאות, שמו היה אלכסנדר, ועוד הרבה אחרים. הוא קידש את השם. איך שמעון הצדיק לוקח שם של יווני, של מלך יוון, יוון האמיתי עוד, לא רק תרבות יוון, גם תרבות וגם יווני, וקורא על כל היהודים, על שמו, כל התינוקים שנולדו אותו שנה בירושלים, וירושלים הייתה ענקית, ונולדו שם עשרות אלפי ילדים אותו שנה, כולם אלכסנדר, ואחר כך זה כאן מתפשט. הילד קורא גם כן, הנכד נקרא על שם הסבא, וכן על זה הדרך, ואלכסנדר שלנו עד היום. למה? אתם צריכים להבין דבר אחד. בשעה שאלכסנדר מוקדון היה צריך ללכת, כנסת הגדולה גם הייתה צריכה ללכת. הרי כל הכוחות הרוחניים בקדושה עם הקליפה, הם צריכים להיות בדיוק באיזון שווה. אלכסנדר מוקדון עוד היה בתקופה שחכמי יוון נכנעו תחת חכמי ישראל. רבו של אלכסנדר מוקדון היה אריסטו. אריסטו הידוע. ואריסטו חזר בתשובה על ידי שמעון הצדיק. והתגייר ונהיה יהודי. וכתב מכתב לאלכסנדר מוקדון, השמעוני החזירני מכל מה שהבנתי קודם וטעיתי לגבי כל העולם הזה. יש לנו את המכתב שלו, מכתב הזה, אבן רשד לפני, בימי הביניים, מצא את הכתב יד שעבר את מדור לדור את הנוסח, ויש לנו אותו. אני התפסתי אותו בספרי תקוות שני. שם יש את בחמדת שני, אני מביא אותו, את כל הסדר של המכתב. ואנחנו יודעים שכל תורת היוונים, כל החוכמות שלהם הגיעו מדוד המלך. הם בעצמם כתבו, ואני מביא את זה בשער יוסף ואני מעתיק אותם, שהם בעצמם למדו את כל הסוד של ארבעת היסודות מדוד המלך בעצמו. הוא לימד אותם את זה.
מה שדיברו על היולי ובארבעת היסודות, המורה שלהם היה דוד המלך. עד כדי כך. פתאום יוון כעת צריך לבוא קוץ בעם ישראל ולהשתלט על עם ישראל. כל עוד היה עם ישראל בדרגה גבוהה מאוד, והייתה נבואה בישראל, יוון הייתה צריכה להיות זירו, וככה היא הייתה. אבל עם פטירת כנסת הגדולה, התבטלה הנבואה מישראל. הנביאים האחרונים שהיו בתוך כנסת הגדולה, הם היו חגי, זכריה ומלאכי. עם פטירת מלאכי, הסתיימה הנבואה מעם ישראל. 1,000 שנה בדיוק הייתה נבואה בעם ישראל. הסתיימה הנבואה, כשאין בה קדושה, אין בה טומאה. הכוח הולך, אבל כשהקדושה חזקה, הטומאה נכפפת. הגיע הזמן של גלות יוון. אז שמעון הצדיק עוד היה עם אלכסנדר, אבל הוא הצליח להוציא ניצוצות מתוך היוון עצמה, ניצוצות גדולות. כל פעם שהשתחווה לו אלכסנדר מוקדון, הוא איבד ניצוצות לטובת הקדושה. כמו שהסברתי לכם, לגבי ההשתחוויות של יעקב אבינו עם עשיו, שהיה משתחווה ומוציא ממנו, גם כשהשתחווה שמעון הצדיק לאלכסנדר בתור מלך, גם הוא הוציא. וכשחזר והשתחווה גם אלכסנדר לשמעון הצדיק, הוא איבד עוד ניצוצות. הניצוצות הקדושה האלה גרמו שבעם ישראל ייכנסו חלק מהכוח של יוון, שיתנקה מניצוצות הקודש שיצאו מתוך יוון החוצה, ייכנסו אל הקודש. אנטיגנוס הוא היה הדור הראשון לגלות. ולא רק לגלות יוון הרגילה, אלא גם לגלות יוון הרוחנית בדרגה גבוהה יותר. מדוע? בימיו של שמעון הצדיק, עם פטירת שמעון הצדיק, או קצת לפני כן, מת אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון, אחרי שהיה בירושלים ונפגש עם שמעון הצדיק, הוא המשיך במסעות שלו. והוא נהרג. את שלטונו תפסו 4 משריו. ביניהם היו 2. אחד תפס את סורי הזה, קראו לו אנטיוכוס. ולאחד קראו תלמי, הוא תפס את החלק של מצרים, את הדרום. הצפון נתפס בידי אנטיוכוס, הדרום בידי תלמי. תלמי היה איש משכיל מאוד. והוא גזר על חכמי ישראל לתרגם את התורה ליוונית. והם תרגמו 70 זקנים, תרגמו את התורה ליוונית, כמו שהגמרא מספרת מסכת מגילה, נעשה להם נס שכולם שינו 13 תיקונים בתורה, בלי שאחד ידע מהשני, כי הוא שם כל אחד בחדר בפני עצמו. אבל במה שהוא תיקם, כביכול היהודים של מצרים שמחו שמחה גדולה, כעת יש להם את התורה ביוונית, שהייתה להם יותר קל, כי התחילו לשכוח את הלשון הקודש. חכמי ישראל גזרו אז היום תענית. כל זמן בית שני, כל תקופת בית שני, בהי בטבת היו מתענים על יום התרגום של... ואמרו רבותינו שזה היה קשה בפני ישראל ובפני בורא העולם כמו עשיית העגל. מדוע? לא רק עם ישראל נפל בגלות בידי יוון, אלא גם התורה של ישראל נפלה בגלות. אסור ללמד גוי תורה, זה הלכה. למה? התורה תמות בגלות בידיים של גוי. וכן זה הדרך. פה כל התורה נמסרה כעת והפכה להיות. לכן חכמי ישראל תקנו שאפשר לקרוא בתורה ולהעלות את התורה ביוונית. גם מגילת אסתר וגם ספר תורה היו עולים ביוונית וקוראים. מדוע? כדי לברך על התורה ולהוציא חזרה את התורה מידי היוונים אל הקודש. בימינו אין את זה, כי אין לנו לא את היוונית, היוונית העתיקה, לא את השפה ולא את הכתב. עכשיו, התורה שלנו לא מדברת איתנו על עולם הבא. רק ברמז. התורה אומרת שאם אדם חטא בחטא של כרת ונכרתה הנפש ההיא מהמאה, הנפש זה לא גוף, מהמאה, מה זה המאה? הכוונה לעולם שאחרי המוות, בחיים הרוחניים. התורה גם כן אמרה
לגבי כמה עוונות מות יומת, על חילול שבת ועל כמה עוונות עריות, ועבודה זרה כתוב מות יומת. מה זה מות יומת? מות בעולם הזה, שבדין מצווים להרוג אותו אם היה עדים והתראה, יומת לעולם הבא. זאת אומרת, הוא יהיה לו דין מוות בעולם הרוחני העליון. יש קראת למעלה ויש מוות למעלה, יש שני דברים שונים. קראת למעלה, הכוונה בן אדם, הולך בתוך גן עדן. הוא הולך. אבל מה? הוא הולך כמו עיוור וחרש, עיוור בתוך המקומות. הוא נחרטו לו, החלקים שהוא פגע בהם נחרטו לו, אבל הוא לא מת. עשינו בן אדם עיוור וחרש, הולך ברחוב, עיוור אילם והולך ברחוב, איך קשר שלו ואיזה צער יש לו. זה סוגי הכרת למעלה. אבל אם אדם חטא בחטאים שיש להם דין חיוב ארבע מיטות בדין, מות יומת כתוב עליהם, הוא יושב שם בגיני גיהנום לדורי דורות. אם הוא לא עשה תשובה, כל זה כמובן. עכשיו, כשאנחנו קוראים את התורה, מה אנחנו מבינים? אם בחוקותיי תלכו, תקבלו שכר בעולם הזה. כן? והעקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמר השם אלוהיך ונתן לך, ואהבך וברכך וירבך, וכו' וכו'. ואם לא, זה שכר, זה לא שכר. אנחנו יודעים ששכר של המצוות בעולם הזה אי אפשר לקבל. השכר הוא בעולם הבא. היום לעשותם הוא מחר לקבל שכרם. שכר מצווה בעי על מלך, כל שכר הכי גדול בעולם הזה לא יכול לחסות מצווה אחת. כי מה שאדם ייהנה בעולם הזה זה שטויות, זה דמיון. אדם מיליונר לא אוכל יותר משל אוכל אדם עני. האדם עני אוכל אפילו יותר בריא. לחם וצנון יכול יותר בריא מאשר כל המאכלים הגדולים. שניהם ישנים רק בו, הוא ישן בדמיון על פרדייס, הוא ישן בדמיון על חצחת מחצלת. אין שום הבדל. וגם אם יש לו קצת יותר הנאות בעולם הזה, יום אחד הוא ימות, כל זה ילך, זה מה זה שווה. זה לא יכול להיות שכר למצוות. זה פרס. כל מה שהתורה נתנה לנו בעולם הזה זה פרס. כמו שאנחנו אומרים כל יום בתפילה. המצוות שכרן לעולם הבא, הקרן לעולם הבא, ויש מצוות שפרותיהם בעולם הזה. מה זה פרותיהם? זה לא מוריד מהמצווה למעלה. איזה משוגע מוכן שיורידו לו מהגן עדן שמה בגלל פה. וחייתם באדם שמוכן לבטל עולם הבא ושיקבל פה את כל העולם הזה, ולהיות מולטי מיליונר עם שדות וקרמים, עם כל הנאות העולם הזה, אף יהודי לא ירצה את זה. אף יהודי. אז מה? אז איך יכול להיות שהשכר יהיה פה דברים? זה לא ייתכן. אלא מה? זה פרס. על החשבון מה שאומרים, תהיה טוב, אני אעזור לך לקיים את המצוות. תהיה ילד טוב, תקבל חיטים, תקבל סעורים, יהיה לך יותר קל, יהיה לך יותר אפשרויות. יהיה לך גם, זה מה שנקרא, השתי דולר שקיבלת כעת על העבודה. זה לא המשכורת שלך בסוף החודש. בא אליך הבוס מהעבודה, הוא אומר לך, שמע, אני ראיתי את העבודה שלך היום, כל הכבוד, הנה 500 שקל. הוא יגיד לך, זה השכר שלך לעבודה, אתה תזוק לו את זה לפרצוף? מה זה? אני עבדתי, מגיע לי אלפים. אבל לא, זה ככה בקשיש. זה בקשיש, 500 האלה. אבל השכר שלך בסוף החודש המשכורת, זה לפני עצמו. או בקשיש, תביא לי אפילו שניים, למה לא? אז התורה אומרת לנו שכל השכר שלנו פה זה בקשיש. כי השכר האמיתי למעלה. הוא אמר להם את זה, כמו שאני אסביר תכף בהרחבה, להכין אותם. מה פלול? גם הוא סיבה אותם לקבל את זה ככה. מדוע? עוד מעט היוונים מתחילים כעת לפרוץ בעם ישראל ולהשתלט ולהעביר אותם מהתורה. ולהעביר אותם מהתורה. ואז מה יהיה? אדם פשוט יחשוב, כל התורה אני מקיים כדי לקבל שכר בעולם הזה. עכשיו האלוהים שהיא לא נותן לי, היווני נותן לי בתנאי שאני אעשה נגד התורה, אני אעשה נגד התורה, יקרה אני קיבל את השכר. אם זה השכר, הנה, אני קיבלתי זה בלי זה. הוא אומר לו, זה לא השכר. השכרכם, כמו שהוא אמר להם, לעתיד לבוא, שכרכם כפול. אם אתם מקבלים בעולם הזה, זה לא מוריד מהשכר למעלה, אבל תקבלו שכר למעלה רגיל. אבל אם פה תקבלו הפוך ממה שמגיע, שעל המצוות תקבלו איסורים, תקבלו עונשים,
שכרכם יהיה כפול לעולם הבא. כי פה אין קשר. השכר, הפרס, הוא לא תשלום. זה דבר חדש שהוא בא ללמד אותם את זה, כמו שאני אסביר לכם בהרחבה, כשנגיע לדבריו של אנטיגנוס. אז נבין איך זה מתאים, ודווקא דברים חשובים, נלך על דבריו מילה אחרי מילה. אבל כעת נסביר את הסוד, מה זה איש סוחו, נלך על הסבר. כדי להסביר לכם את זה, אני הכנסתי אותי למלכוד, שאני חייב לומר לכם כמה דברי קבלה. ארצה או לא ארצה, זה השיעור הזה, המשנה יותר לפי הקבלה. אז אני קודם כל אסביר לכם בעל פה קטע-קטע, אחר כך אראה לכם את זה בתוך כתבי הארי. למה אישה נקראת אישה? מה זה השם אישה? אומר אדם הראשון, למה שמה אישה? כי מאיש לוקח הזאת. בגלל שהיא נלקחה ממני, לכן שמה אישה. מה הפירוש כי מאיש לוקח הזאת, שזה נהיה אישה? למה הוא נהיה איש? הוא נהיה אדם. היא קלה אדמה, כי מאדם לוקח הזאת, היא תהיו אדם, היא תהיה אדמה. ישיר לה אדמה אדמתי. ישיר לה, אני יודע מה. מה זה? אני איש, היא נהיית אישה, כי מאיש לוקח הזאת. מה המושג? מי קבע שהוא איש? הוא אדם. מי טבע אצלו את המושג איש עד כדי שהיא תיקרא אישה? אנחנו יודעים שהנערה יש לה כמה שמות. יש לה את שם קטנה. עד גיל 12 היא נקראת קטנה. יש לה דין קטנה לגבי כל ההלכות של התורה. מ-12 עד 12 וחצי היא נקראת נערה. מאחרי 12 וחצי היא נקראת בוגרת. היא כבר עצמאית ברשות עצמה, נערה עוד יש להביאה רשות בה במציאתה וכו' וכו'. מגיל 12 וחצי, אפילו שאבא שעזר אותה ומפרנס אותה, היא מוצאת מציאה לשייך לעצמה, לא שייך להביאה. היא כבר בפני עצמה. אבל מה השם שלה? על מה? לא אישה. היא לא אישה. אישה נקראת אחת שהתחתנה. מהרגע שהתחתנה פעם ראשונה, אפילו אחר כך תהיה גרושה ותהיה אלמנה, היא כבר נקראת אישה. מדוע? מה השמות האלה? נערה, אישה, עלמה, הרי זה לשון הקודש. לכל דבר יש סודות עליונים. זה נקרא יד למה? יש איזה 14 פרקי אצבעות, פרקים. לכן זה נקרא יד. זה נקרא עין, למה? 70 נימים יש מקשרים את העין אל הלב. עוד איזה מקומות איברים חיוניים בגוף. לכן נקרא עין. לכן על זה הדרך, כל הסודות של המבנה האדם ובני האישה, הם סודות של פי זה נקראים, כל איבר איבר נקרא בשמו. עכשיו, הישות של הבן אדם נקרא על פי האור שמגיע אליו משמיים. הדבר הוא כזה, אדם הראשון נברא מחסדים וגבורות מורכבים ביחד. כבר הסברתי לכם בשיעור, אחד השיעורים הקודמים, נדמה לי בשיעור של מי יזכה בית המשיח מספר 2, הסברתי שם שעל ידי שהוא לקח את הצלע מהאדם והפך אותו לאישה, הוא הפריד לו בין החסדים לגבורות. הזכר נהיה בנוי מחמישה חסדים, והנקבה מחמש גבורות. לכן הם כמו מגנט נמשכים אחד לשני. זה לא תלוי בתאווה מינית. זה לא תלוי בזה בכלל. המגנט, כשהוא לא יודע את המגנט השני, הוא נמשך אליו לא בגלל שהוא מחפש תאווה מינית. בגלל שהחיובי רץ השלילי והשלילי רץ החיובי. ברגע שהאדם הפך להיות רק חיובי והשנייה רק שלילי, הם אוטומטית נמשכים אחד לשני. אלא מה שבאותו רגע שנמשכים, אם מתחבר גם כן היצר המיני, אז כבר זה עושה סיפור בפני עצמו. אבל עצם הקשר הוא לא חייב להיות מיני, אלא קשר זוגי. כן? לא שאני מאמין באהבה אפלטונית, אין מושג שכזה, זה הכל חרטה. אבל המושג המקורי הוא ככה, חסדים וגבורות. עכשיו, יש שני סוגי גבורות. נשאר גם אצל הזכר גבורות.
כי אי אפשר שהדבר יהיה שלילי לגמרי בצד אחד וחיוב בצד אחד. גם בחסדים יש גבורות מעורבים, וגם בגבורות יש חסדים מעורבים. גם בדם יש כדוריות לבנות, וגם במים יש כל מיני מינרלים שהם בבחינת שלילי, שמשלילים את המים שזה בסוד חסדים. יש. כדוריות לבנות ואדומות צריכים להיות ביחד, זה החסדים שבגבורות, הכדוריות הלבנות שבתוך הדם. כי כשהסברתי לכם בשיעור הקודם, הסברתי לכם על טעמים. אמרתי לכם שהמלח הוא לבן כמו החסדים, אבל הוא מלוח כמו הגבורות, אבל האדם הוא גם אדום וגם מלוח. כי כולו גבורות. אבל גבורות לבד לא יכולים להחזיק בעולם. אין שלילי לגמרי בעולם. חייב להיות בשלילי מחובר חיובי. ותתפנו לשמוע. זה ההלכה שמתפשטת לכל הדברים, אפילו בסנהדרין גדולה. בא בן אדם שבאו עדים וראו אותו מחלל שבת, או בעל הזכר, ברצון, ויתרו בו, אמרו את שמם, תעשה את החילול שבת, או תעשה את העבירה הזאת, אתה תיהרג. אמר, יאללה, לא דופק לכם חשבון. וחטא איזה מולם, היו עדים והתראה, תפסו אותו עבור לביתו לבדים. עכשיו, אנשים סנהדרין של 23, הם מסוגלים, הם מוסמכים להרוג בן אדם גם כן. הוא בא לפני 23, או אפילו 71, לא משנה. הגיע אליהם, וכעת יש שני עדים שהעידו, אנחנו ראינו, זה פלוני, זה בטוחים שזה הוא, אולי זה אחר, אולי זה אחד דומה לו, אולי זה ככה, אז מחפשים את הכל, זה לא ככה, על המקום תיקח אותו, עושים אותו על הסכין. זה בדיקה, שבע בדיקות, וחקירות, ודרשת, וחקרת, היטב. אחרי שבע דרישות וחקירות, הכל יצא אמת. האדם הזה חטא. עכשיו בדין כולם החליטו שצריכים להרוג אותו. מה אומרים לו? לך הביתה. אתה פטור. זה ההלכה. בדין שחייבו כולם, האדם פטור. צריך שיהיה לפחות אחד מזכה כדי שהוא יהיה רוב מחייבים ו... מעט מזכים, אפילו אחד, כדי שיהרגו אותו. אבל אם כולם החליטו שיהרוג אותו, אני הולך הביתה, אתה פטור. והתורה מסבה את הדיינים, שלא יעשו עוונטה, ואחד יגיד כן, אחד יגיד לא, כדי להרוג אותו. אלא התורה אמרה ככה, ונקי וצדיק, אל תהרוג. כי לא הצדיק רשע. מה פירוש הדברים האלה? מה, אני ארוג נקי? אתה צריך להזדיר אותי להרוג איזה רוצח. מה זה ונקי וצדיק, אחרי רבים להטות? כתוב. כן? מדבר שקר תרחק. כך כתוב בהתחלה. ונקי וצדיק אל תהרוג. כי לא הצדיק רשע. מה הקשר שקר? כבר לא לרצוח נקי וצדיק. ולמה? למה לא תהרוג את הצדיק? כי אני לא אצדיק את הרשע. אני אקפל בו כבר. מה הקשר? התורה באה לדיין אומרת לו ככה. אתה הדיין שהבנת שהאדם הזה חייב מיתה. אבל אתה הדיין המספר 23. אתה יודע, אם אני אגיד שהוא חייב מיטה, הוא ילך הביתה, יחגוג. ממזר כזה, רשע כזה, אני אתן לו לחגוג. אני אשקר, אני אגיד שאני מבין שהוא זכאי, אני אגיד שהוא נקי, אני אגיד שהוא צדיק כדי שיהרגו אותו. למה זה בן מוות? התורה אומרת לו, מדבר שקר תרחק, אתה הדיין. אם אתה מבין שהוא חייב מיטה, שהוא רשע, אל תגיד נקי וצדיק כדי שיהרגו אותו, ונקי וצדיק, אל תהרוג. אל תהרוג אותו על ידי מילים נקי וצדיק. למה? כי לא אצדיק רשע. אתה תגיד מה שאתה מבין. ואם יהיו 23 שקיים יגידו שהוא נקי, הוא ילך הביתה, שהוא חייב, הוא ילך הביתה, אני אטפל בו. תשאיר את העבודה. כי לא אצדיק רשע. אני כבר הולך לטפל בו. אתה תעשה מה שאתה מבין. איזה הלכה משונה הזאת. 22 אומרים חייב. יאללה, הגרדום מוכן לו. כשהוא 23 שנים חייב, לך הביתה. זהו, זהו. אין חיובי בלי שלילי. לא ייתכן בעולם שיהיה חיובי בלי שלילי. ולא ייתכן בעולם שיהיה שלילי בלי חיובי. אין, זה לא יעמוד, זה לא יחזיק. אם כולם החליטו שלילי, יש פה טעות. אני לא יודע איפה הטעות.
או שחלק יש להם איזה דמיון, או שחלק לא הבינו נכון. לא ייתכן שבן אדם שלילי קודם יגידו שהוא שלילי. יהיה אחד שיצדיק אותו. אז אני יודע שהוא שלילי. אבל אם כולם טוענים שהוא שלילי, הוא לא שלילי. זה עד כדי כך. הדברים הם תורת אמת תורה שלנו, היא תורה שבנויה על כל היסודות של כל הבריאה כולה, זה לא לפי מה הפשט שאנשים חושבים. נבוא לענייננו. אין חיובי בלי שלילי, ואין שלילי בלי חיובי. יפה. בזכר יש גם כן שלילי קצת, אחרת הוא לא יחזיק מעמד. באישה גם יש חיובי. אלא המבנה השורשי אצל הזכר זה חסדים, אצל הנקבה זה גבורות. עכשיו, הזכר הוא חמישה חסדים, אבל יש כנגד זה גם כן חמש פעמים דין אצלו, מילה דין. זה יוצר 320 גבורות. אבל היות והוא, יש לו חסדים, אז החסדים שלו מגיעים מהבינה, מהשכל שלו, אז הוא נותן בכל הדין אחד, נקודה חיובית, בתוך הדין. אז ביחד נהיה 325. זה סוד 325 כוחות דין, שכשהשכינה, האישה, היא יש לה את הדינים שלה, שזה 280, שזה חמש גבולות מנצפח, שכבר אמרתי לכם שזה הסוד של טפח באישה ערווה וכו' וכו', בגלל זה. זה סוד של האישה. עכשיו, מה ממתק אותה את האישה? האישה זה בנויה מחמישה גבולות, שזה מנצפח, שזה יוצא מ-280. מה ממתק אותה? השם הוויה. הוויה זה הזכר שמביא לה אותו. כשתיקח 280 ועוד 26, כי אצל האישה הכל בסוד מספר, בסוד עינייך בריחות בחשבון, הכל בסוד חשבון. 26 ועוד 280, 306, אישה, גימטריה אישה, גימטריה דבש. זה הסוד שאמרתי לכם שהדבש זה דינים ממותקים. ה-280 כולם נמתקו בשם, באחד מהחסדים שזה שם הוויה, נהיה אישה, נהיה דבש. לכן דבש עשו להקים גם מזבח, ולכן האישה נקראת בשם דבש, ובזה אנחנו מתקים את השופר. הכל סודות שקשורים בשין וב של השופר. הפר זה האישה מצד עצמה, הפר שלה. והשין וב זה אחרי שהיא התמתקה, אנחנו מחברים אותה ביחד, זה סוד של שופר. אלה סודות של לשון הקודש עם כל הכוח, זה נקראת אישה. לכן אישה לא נקראת אישה אלא מתי. כאשר היא נשואה, היא כבר התחתנה עם גבר, קיבלה את המיתוק של הגבר, שם ההוויה התחבר ל-280 שלה. לכן, עכשיו, אדם הראשון, לפני שיקחו לו את הצלע, הוא היה גם חסדים וגם גבורות. הוא לא היה איש. איש זה כאשר הוא שולט על 325 הגבורות. אבל אין לו עסק עם ה-280. עכשיו, שהיא לקחה את ה-280, הוא צריך להעביר לה את ה-325, זה בחיבור ביניהם, הוא נקרא איש, והיא נקראת אישה. כי ה-280 שלה נמתקים דרכו, מאיש לוקוח הזאת, זאת נקרא אישה. יפה. כשהיא לא מתמתקת, היא נקראת נער. נער גימטריה 320. ותסתכלו בספר תורה או בחומשים, כמעט בכל התורה כשכתוב נערה, כתוב נער וקוראים נערה. את ההא לא כתוב בספר תורה, למה? רק במקום שמוציא שם רע, שם כתוב נערה עם ה. במקום מיוחד בספר דברים. בסוד מיוחד זה. אבל ככה כתוב נער וקוראים נערה. למה? היי, ולא אחד. תראו שם בספר בראשית, כמה נערה, כנערה כתוב שם, וידבר עליו על נערה והנערה, הכל כתוב נער, נער, נער. אנחנו קוראים נערה, למה? וזה הסוד שרחל הייתה עקרה. למה רחל הייתה עקרה? השם של השכינה היא עקרה. רוני עקרה לא ילדה. עקרה זה השם שלה. למה רחל נקראת עקרה? כי רחל היא הסוד
של כל הנקבה העליונה. לאה זה סוד של החשיבה של הנקבה, זה סוד אחר. לכן מציאות. אז היא הייתה הכרה למה? היא הייתה בסוד נער. היה חסר את החמש. נערה מסוגלת ללדת. נער לא מסוגל ללדת. לכן, מה עשתה רחל? הנה, בואו נראה. רחל, היא, מה אמרה? הנה אמתי בלעה. בוא אליה ויבנה גם אנוכי ממנה. אומר רבנו ארי, ששרה היא לא יכלה ללדת, אין לה אי. היא הייתה נער. כשניתה שרה, קיבלה אי, האי הזה הגיע, ניתה נערה. בסוד נערה לגבי שתוכל ללדת. רבקה היה להם, היא לא הייתה עקרה אף פעם, מה שהיא הייתה עקרה זה בגלל שלבן ברך אותה, שיהיה לה ילדים. אחותנו את העיר הפרב הבא, הברכה שלו גרם לה שתהיה עקרה, שלהגיד שמהברכה שלו נולדו הילדים שלה. אבל זה היה רק זמני. לאה ילדה מיד, רחל אין לה. זלפה ילדה מיד, בלעה ילדה מיד. אבל בבריאה יש שתיהם. והיות והיא שפחת רחל, השפחה עם גבירתה והאדון עם עבדו, זה לא רק קשר של ציווי עבודה שלו. זה חלק ממנו הוא הופך להיות. עבדו הוא חלק ממנו. עבד כנעני, לא עבד עברי. אז היות והיא הייתה שפחתה, היא יכולה להשתמש בהי שלה כדי לקבל. זה מה שמעניין אמתי בלעה, יש לה שניים, ויבנה גם אני יכול ממנה. איך? ברגע שאני אשחרר אותה ואתה תהיה איתה כאשתך, אני בשחרור הזה, השכר של השחרור יהיה היי. אז אני אבנה ממנה, ובאמת ילדה ממנה, זה היי. מנער לנער. עכשיו, זה הסוד שאנחנו עושים אותו למעשה כל יום. למה אנחנו אומרים, השם שפתיי, אדנות שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך? אומר רבנו ארי, אני אקריא לכם תכף את הלשון שלו, שרחל, אנחנו כעת מגיעים לעולם האצילות, עד כאן, עד עמידה של הגענו לעולם האצילות, רחל לא אכפת לנו איך היא. כעת היא צריכה לקחת את השפע, כל הברכות של העמידה, הם קשורים בשכינה. השכינה הזאת רחל. עכשיו שזה קשור אליה, אם היא בסוד נער, היא לא יכולה להשתמש בכל התפילה שלנו. אנחנו צריכים להפוך אותה לנערה. במילים, אדוני שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך, אנחנו הופכים אותה מנער לנערה. כך אומר רבנו ארי, תכף אני אראה לכם את זה בפנים. אז זה אנחנו אומרים, כדי שאחר כך הברכות תתפוסנה. אני אראה לכם את זה תכף בפנים, ואז תבינו יותר. כעת אני אגיד לכם עוד נקודה אחת על האישה, כדי שנבין איפה אנחנו נמצאים פה עם אנטיגנוס, ומה יצא מאנטיגנוס. איך ייתכן שמאדם קדוש, כמו אנטיגנוס, יצאו תלמידים כאלה פושעים, שהקימו שתי מפלגות של פשע בעם ישראל של הצדוקים שעשו את החיים והקראים עם המשך שלהם. הבית עושים כבר אהבה זכרה, אבל של הצדוקים ואחריהם שהמשיכו הקראים וכן על זה הדרך. מאיפה זה צמח? איך יכול להיות? אז אני הסברתי לכם עד עכשיו מה זה אישה. האישה של הקדושה זה הדינים, 280, כשמקבלים את שם ההוויה נהיה 306, אבל יש גם אישה בקליפה. שלמה המלך מדבר על אשת מדנים, על אישה נוכריה, אישה זרה, האישה הזונה שמושכת את הגבר, שמה בתחילת משלי, המראה היחליקה, בעד השנבי, כן? הכוונה שם לא לאישה ממש, אלא לאפיקורסות, לכפירה, למינות. על כל פנים, יש הזרה, יש את מדנים, ממה היא עשויה? ממה היא עשויה? משני קליפות, חמור וכלב. חמור וכלב, תחבר אותם למטריה אישה. זה סוד גדול. זה סוד גדול. אם הם היו ביחד בסוד אישה שרוצה להרוס אותנו, לא היינו יוצאים ראש. אבל הם בגלות נפרדים לחמור וכלב, ולכן שלוש משמרות הלילה, אומרת הגמרא במסכת ברכות. משמרה ראשונה, חמור נוער. השנייה, כלבים צועקים. זה החמור והכלב. ואז אנחנו כבר מיד עוברים תיקון חצות.
לסתום את הפה שלהם. בשמנה השלישית, השכינה מתעלה. כבר אישה מספרת עם בעלה, תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה, זה זאת הזיווג. זה פרסות של קודשה ביוחדו של תה, יש פה אישה. אז אנחנו רואים פה שהאישה זרה היא בחצי, בגלות שזה לילה, היא מתחלקת לשניים, לחמור ולכלב, ביחד עם התרי האישה. ואילו כשזה מגיע אל הקדושה, זה בשלב השלישי, וזה גם כן בזמן הגאולה, שמראה עכשיו זה סודות. כעת נבוא ונבין. מה קרה כאן? אנטיגנוס הוא איש סוחו. איזה סוחו? הוא הבעלה של סוחו. סוחו זה גם שין כף אי, שזה הדינים, כל השח הדינים הוא איש שלהם, כמו האדם הראשון איש, מאיש לוקוח הזאת, הוא השתלט על כל ה-325, היה לו אותו ביד, לתת אותם לשכינה. מאיפה הוא קיבל את הכוח הזה? מהשם אנטיגנוס. שמו לא היה אנטיגנוס. שמו היה בשם יהודי רגיל. אבל הכינוי שנתנו לו חכמי ישראל אנטיגנוס, שם יווני, כי הוא הצליח להוציא ניצוצות מקליפת יוון. שאז התחילה, אז היות וכנגד הקליפה שמתחילה צריך לעמוד גם כן בקדושה אחד מתאים, אז חלק של כבר שהיה נגד אלכסנדר, וזה הסתיים עם הנבואה, הסתיים גם כן השלטון שהיה קודם, כעת התפרסק לארבע, צריך כנגד זה כעת שיעמוד כנגדו בקדושה ויוציא ניצוצות, אחרת לא היו יכולים להחזיק מעמד אחד הגלות של יוון. מוכרח שיהיה אחד שיוצוף את הניצוצות להחליש את הכוח שלהם. זה היה אנטיגנוס. הוא הוציא ניצוצות, לכן הוא נקרא אנטיגנוס. למה? כי הוא איש סוחו. תכף תבינו מה זה איש צרדה, מה זה איש ירושלים, אצל תלמידיו. הם גם הם השיקו את אותו כיוון של הרב שלהם. אחרי זה אין לזה שמות איש. רק בזאת יותר מאוחרים יש את זה גם כן עוד הפעם. בסך הכל יש שישה בכנסת, בפרקי אבות בשם איש עיר פלונית. לפי השש ספירות חגת נאי של בגדר איש נגד השכינה השביעית שהיא בגדר נקבה. לכן רבנו הקדוש שם אותם, ופה יש את השלושה והראשון בכולם, זה אנטיגנוס. אלה כולם סודות. אז הוא איש סוחו. מה זה סוחו? הוא היה סוחו עם וו. הוו של הקדושה, של המיתוק, הוו שזה הזכר, הוא בסוד עוד וו והשכינה בסוד עוד ה, הוו הזה כולו היה בתוך הסוחו. אז עכשיו אנחנו מבינים, ירמיהו הנביא כשכותב סוחו, יהושע כשכותב סוחו, הם כבשו, יהושע כבש את סוחו, יש וו, כתוב סוחו, שין וו כף אי. כשבאו למלחמה כעת, אז הם חשבו לגבות מסוחו, להוריד את הוו, ולכן יוכלו להילחם עם ישראל, לקחת את הדינים, בלי וו של מיתוק ולהילחם, אחרי יעשו מלחמה על סוחו בלי וו. אבל הנביא אומר שבמלחמה היה סוחו עם וו. לכן הוא הביא ככה. כנגד זה כשבא הנציב של שלמה המלך רוצה לגבות מהאנשים של סוחו כסף, פה הכל תאוות ממון, חשבון כספי, זה סוחו בלי וו. אלה כולם סודות, איך כתוב ולמה כתוב, אין סתם. אין סתם. כאשר זה בנוי ככה, אנטיגנוס הוא איש סוחו, מה זה איש? כמו בעל. איש סוחו, מאיש לוקוח הזאת, כמו אלימלך איש נעמי. זה אנטיגנוס, איש סוחו. כל השיר כפאי הדינים היו בו, לכן תראו, בתיקון של חטף אשת איש, יש שם התיקון של 325 מיליון תעניות, למה? כי הוא יהיה שין קפה, סוחו. וכתוב שם התיקונים תפילות בשם נערה, אדם ונערה, שם נערה מוזכר שם. כי זה הסוד של נערה, זה 325. השחי מהי. אלה הסוד של כל התיקון. למה התיקון מתקן בחטא כל כך חמור על ידי זה? כי זה בנוי לפי השורש של המקום של הפגם. עכשיו, הוא הוציא ניצוצות. אבל כשמוציאים מצוצות, הם יוצאים מסריחים. כשמוציאים את הזהב מתוך האדמה, הוא יוצא מיוחרח. יש לו פסולת, סיגים יש לו. כשאתה הולך להוציא מתוך הביוב לראות זהב, אתה מוציא לראות זהב, אבל הסירחון שלהם, אתה לא תעמוד על זה. תשים חמסני עדך כדי לא להריח, עד שאתה מוציא את זה, עד שתשטוף ותנקה את זה ותנקה,
יהיה לך זהב נקי ביד. אבל זה זהב, מי מוותר על זה? כשהוא הוציא לצוצות, השיגים היו שני התלמידים צדוק וביתוס. עכשיו, דבר מקולקל, מה שתסביר הוא יבין זה יפי הקלקול שלו. הוא לא מסביר את מה שקורה מול העיניים, הוא מסביר זה יפי מה שכתוב לו בשכל. הוא קורא הפוך, הוא מבין הפוך. צדוק וביתוס היו השיגים של יוון, שנקרא, שהוא הוציא בשם אנטיגנוס. והם היו שניים. למה? כנגד זכר ונקבה. צדוק, יש בו וב, וזה מלשון צדיק, שזה היסוד. וביתוס, זה הנקבה, בית, לשון בית, השכינה נקראת בית, אשתי ביתי. לכן, כל אחד מהם, הם, זה נחלקה, האישה אצלהם נחלקה בסוד חמור וכלב. חמור זה צדוק, וכלב זה ביתוס. לכן, חמור הוא רוצה הנאות החיים. בשר חמורים בשרם. כן? החמור נהנה להיות מהנאות החיים. תן לו הנאות החיים. הגוף מעניין אותו. הבשר. הכלב לא מעניין אותו כל כך הנאות העולם הזה. הוא אוהב אהבת נפש, הוא קשור בנפש. והכלבים, עזי נפש הם, לא עזי גוף. הכלב מוסר את הנפש שלו בשביל האדון שלו, שהוא קורא לו חבר שלו. הוא ייתן בשביל נפש שלו את הכל. הוא בסוד נפש. לא אכפת לי, הוא ייתן לו רק לאכול, האדון שלו ייתן לו לאכול רק לחם יבש, הוא ישאל איתו ולך לשני שייתן לו כל מיני בשר ודגים. הוא נאמן. לא, הוא לא יוותר בשביל תאוות של הגוף שלו על, על הקשר שלו, של הנפש. ביתוס, לכן צדוק מחיפש בתור חמור, הנאות העולם הזה, לשתות בכלי כסף, בזהב, הכל, תאוות נשים, כל זה. ואילו ביתוס חיפש את הנפש, חיפש מדיטציות, חיפש דברים שכאלה כמו הפקירים, בסוד הכלב. ושניהם היו פוקרים, זה היו, שניהם נתפסו באישה הזרה, שזה הכפירה. כל מה שדיבר שם שלמה המלך, על אישה זרה וכו', מדובר על הכפירה, ככה אמרו רבותינו. אל תקרב את פתח ביתה, זו מינות, ככה אמרו רבותינו בגמרא. על האישה הזו, זו מינות, הם נתפסו במינות. ולכן הם נפרדו לשניים. היות הם נפרדו לשניים, והפרידו את עם ישראל לשניים, כבר לא היה עוד בענף שיוכל להכיל בתוכו את כל סוחו, כמו אנטיגנוס. היו צריכים מאז להתחלק כל מוסרי התורה לשניים. מאחרי אנטיגנוס יש זוגות, שניים, שניים. יוסף בן יוחנן עם זה, ואחר כך שניים נוספים, ושניים ושניים. למה? אחד חסדים, זה נקרא נשיא, אחד נשיא ואחד אב בדין. אב בדין זה דין, זה גבורות. לכן נפרדו לשניים. אבל אנטיגנוס עצמו, הוא היה איש סוחו, הוא כלל את הכל ביחד. בתור שהוא כלל את הכל ביחד, הוא יכל להוציא ניצוצות כל כך גדולים. כשמוציאים כל כך ניצוצות גדולים, גם הפלטה, הסיגים שנפלטים מזה, הם גדולים. כשסיגים קטנים, אתה עושה בתתי אחד התחות אותו תתם, ושמוציא לך שתי חתכות ככה גדולות של זוהמה, לך תריח אותם, לך תתעסק איתם. היות והוא הוציא ניצוצות ענקיות, שני זבלים של סיגים יצאו ממנו, צדוק וביתוס. לכן, אל תשאל איך הם הבינו או לא הבינו. הוא אמר לא לקבל פרס. נכון שהוא אמר שבשכר יהיה שכר כפול, אבל אני לא מסתכל על החלק השני. הוא אמר אין, יאללה, אין, בשבילי כבר אין. כשאדם הוא עקום, את הכל הוא רואה עקום. הוא אומר לחפץ חיים, שפעם אחת היה בן אדם אחד שעמד מול מגדל, ככה מגדל גדול כמו מגדל אייפל, ככה מגדלים כאלה, והתחיל לצעוק, וואי, תביאו מהר לכאן מהנדסים של העיר, אני רואה שהמגדל עקום, הוא אומר, הוא ייפול על האנשים, מה אתם לא רואים? המגדל עקום! כל האנשים יבלו, מה אתה אומר? כן, אתם לא רואים? נהיה בלגן. קם אחד חכם אמר, תביאו רופא עיניים! מה זה רופא עיניים? הוא יכול לתקן את הבניין? הוא אומר, לא, תקן את העיניים שלו, הוא פוזל, הוא רואה איזה עקום. זה לא עקום, הוא עקום. טפלו בו בעיניים שלו, אתם חושבים כאלה לחפש מהנדסים על מה שאין. כשהעיניים עקומות, רואים את הכל עקום. הם שבאו מהשיגים, ראו עקום. לכן, נתפסו במילה אחת ועשו פלפולים ופירושים,
וכל אחד לפי החלק שקיבל מהקליפה, שהיא אישה שהתחלקה לחמור ולכלב. אז זה הלך לחפש את האבות בעולם הזה, וזה הלך לחפש בכפירה שלו את ההפך, את ההסתגפות הגדולה, כדי לקבל כביכול על החסב איזה מדיטציות כאלה של כל מיני דמיונות ששיגונות של שירים. עכשיו, הנה, בואו תראו את זה כאן. אתם רוצים גם שנסביר לכם מתי תינוק יונק בשדה אימו, כן? את הכלבים אתם צועקים, אתם רואים ברחובות, אתם לא צריכים את זה, שאני אסביר לכם. אבל תכף, בואו נראה, הנה, תראו כעת עוד דבר חשוב. אומר רבנו הארי ככה, אני קורא לכם כעת שער הכוונות, אבל אני את המילים קצת מתקן, שיהיה לכם קל להבין, אני לא נכנס במושגים הקבליים, כל מה שכתוב במושגים אני קורא להם שכינה וזה, אבל הבסיס הוא נכון. תכוון, כי ראשי תיבות, השיבה שופטנו כבראשונה, הוא שין כף אי. והם בחינת שין כף אי גבורות זכרים. ועיין שם בפסוק, כי יהיה נערה בתולה. כי מנצפך נקבות ושחר זכרים. והנה גם אלו השחר דינים זכרים הם ביסוד של השכינה, שהוא ברכה זו של השיבה. כי הרי כל הברכות כאן בשכינה. כן? אז מה אומר לנו כאן? מתי יבוא המשיח? שאנחנו לא נלך אחרי הערכאות. השיבה, כמו שכתוב בפירוש בנביא. קודם כל, והשיבה שופטה לך כבראשונה, ויועצה לך כבתחילה, אחריך ניתן לך עיר הצדק. אז כשאדם הולך לערכאות של גויים, או לערכאות שדנים בדיני גויים, לא לפי דיני התורה, הוא נותן, הוא נקרא בהלכה מרים יד בתורת משה. ככה ההגדרה שלו בהלכה. זה כמו אדם שיוקח את הספר תורה וקורא אותו ומדיק אותו גפור. ככה בשמיים, יבוא די למעלה, יראה פתאום שמראים לו, הוא שוקח ספר תורה ושורף אותו, לא ספר תורה אחד. הרימות של ספר תורה ושורף אותם, הוא דוטל, מה עשית? וואו, לא אני, לא אני. הנה, ביום פלוני היית בערכאות, יום פלוני היית בערכאות, טבעת בערכאות, לא אם אדם יתבע. אדם יתבע חייב ללכת, ילך. חייב להסיר את עצמו. אבל לתבוע. גם אם אדם צריך לתבוע, צריך ללכת לדין תורה, להגיש את התביעה בפניהם, והם, כשיראו שהצד השני לא מוכן לשמוע, הם ייתנו לו רשות ללכת לערכאות. אז הערכאות הם כמו השמשים של הבדין שלנו. הם באים מכוח. כי ברגע שהם נתנו לו יותר ללכת לערכאות, הערכאות האלה כעת דנים מכוח היתר של הבדין. אז זה כבר לא בדין הערכאות. אבל בלי זה, זה אסור, ואנשים לא יודעים ורצים כל דבר קטן לערכאות וגורמים לעיכוב המשיח. לכן, והשיבה שופטך כבראשונה, אחריכן יקרה עיר הצדק. לכן, איך זה יהיה? כי אנחנו צריכים לקבל מהמשפט את הכוח. המשפט זה חסדים. הדין זה גבורות. לכן הדין זה גבורות של הזכר. בסדר, זה משפט. אבל של המלכות הם דינים קשים. לכן, השיבה שופטנו כבראשונה, שין כפי. סוחו. פה עמד אנטיגנוס איש סוחו. ראיה לכך, הנה, תראה לכם עוד קטע קטן בתוך כתבי רבנו הארי, במקום, בכוונות העמידה, ראינה בעוניינו. ראשי תיבות, ראינה בעוניינו אורנב. שהם רנב איברים שבה, בשכינה, שיש בשכינה ארבע איברים יתרים על הזכר. שהם שני צירים ושני דלתות, אני כבר אמרתי לכם את זה בשיעור של האחרון. שבה, ורמח וארבע ערי רנב, וכולם הם מצד הגבורה, כנודע. עוד קטע קטן אני אגיד לכם, ובזה אני לא רוצה להיכנס לקבלה, אבל אתם תפסתם אותי בגרון. אדוני שפתי תפתח. תכוון כי שני בחינות מיני דינים יורדים מלמעלה. האחד שח ניצוצים של דינים, ואני מדלק כמה מילים, ואחר כך יורדים על השכינה נקראת הדנות. ולכן שח הם מגמטריה חמש פעמים דין. עכשיו צריכים להביא לזה את ההי, כדי שהיא תהיה נערה שבתפילה, היא תוכל להשתמש להשפיע לנו שפע בסוד, ולכן קודם העמידה בפסוק זה אנחנו מקדים את הקנה ולעשותה נערה בה בסוד ובזה הנערה באה אל המלך וזה הנערה באה אל המלך מלכו של עולם באופן תיקונה הוא על ידי חמש פעמים דין וכו' וכו' תכוון וזה תכוון בתיבת אדנות המקובלים מחווים את זה, כשאומרים עושים את הפסוק הזה מחווים זה כמונה קצרה מכוונים אותו כדי להפוך אותה לנערה, מנער לנערה, ולכן כמו שרחל ילדה, גם השכינה יולדת ומשפיע לנו את הברכות כולם של הדברים.
אתם רואים פה את זה. עכשיו, מה הוא ביקש? הוא הבין שכעת הדור שלו עומד ללכת לפני דור שלא נעשה קודם. קודם הרגו יהודי למה יהודי. לא, תקיים מצוות, כן תקיים אותו. You are Jew? יאללה. Are you Jew? על הסכין, על הסכין. חלס. אבל כעת יבואו יוון שהם לא רוצים את הג'ו, הם רוצים את הנשמה של התורה של הג'ו. את זה הם רוצים. הם רוצים שהג'ו יהיה ג'וק. בלי תורה, הם ייתנו לו כבר עולם הזה כמה שיותר. הם נתנו. עולם הזה לכל מי שרק התייוון, נתנו לו תורה, נתנו לו שכר גדול. עכשיו, הוא יודע שהם באים לזה, מה הוא אומר להם? תדעו לכם. התורה לא נתנה שכר בעולם הזה, נתנה פרס בעולם הזה. השכר הוא לעולם הבא, אין שכר בעולם הזה. ושכרכם יהיה כפול שם, אבל פה זה פרס. מי שיבוא מי שפרס, ברגע שיראה שאין פרס, ילך אחרי היוונים. אז הוא אומר להם, תלכו על קידוש השם. מה זה קידוש השם? קידוש השם זה שאתם תעשו את המצוות עם ייסורים, אבל אל תמותו. רק על שלושה דברים בלבד, עבודה זה להגיד לו שפחות דמים, בזה תמותו. בדברים אחרים אל תמותו, אבל תקבלו ייסורים. יקו אתכם, יענו אתכם, כמה שיענו אתכם, תקיימו את המצוות. רק אם זה יגיע למוות, כתוב בחי בהם ולא שימות בהם. והמילים האלה קלקלו את צדוק וביתוס, לא המילים הרגילים שלו. כי הם באו, הם רצו להיות יותר דתיים מהדתיים. אז מה צדוק וביתוס אומרים? אם באמת יש שכר בעולם הבא, אז על כל מוצא צריכים למות. יש עולם הבא, מה אכפת עם העולם הזה? מה זה העולם הזה? זה משהו חולף. מה, אני צריך לעשות חשבון? אם באמת יש עולם הבא ויש שכר, על כל מצווה הכי קטנה, תמסור את הנשמה. תלך ישר לעולם הבא, שיש שם בכיף, עם כל הקדושים והתיאורים. אבל אם הוא בא ואומר לי שעל כל המצוות אני אעבור, איסורים כן, אבל אני אעבור ולא ימות, רק לשלושה דברים, אז אני מבין, שלושה דברים אני מבין אותם. זה אנושי. עבודה זרה זה גם באמונה היסודית. גילוי עלות שפחות דמים זה משהו אנושי. זה להרוג בן אדם, או לאנוס אישה, או אפילו מרוצה, לאיזה פגם שיש ביהדות גם דברים שהם גדר, שלא יהיה לא יהודים אחר כך, שיתמבן ונגועים. אבל שאר הדברים, אם זה באמת שיש שכר, למה לא מוצאים עליהם גם כן? הבנתם איזה פלפול? הם רוצים מתוך קנאות על כל המצווה למות, לוותר על הכל להגיד. או הכל או כלום אמרתי. נגמר הכל. הבנתם איזה... מתוך זה השתבשו ועשו דרשות ופלפולים. כן. היה פעם אחד שסיפר לנו זה, סיפר לנו חכם בן ציון אבא שאול. שפעם ראש ישיבה אחד כשהזכין, כבר הישיבה שלו התבטלה, לא היה לו פרנסה, עשו אותו רב שכונה. מה האישה אחת שאלה אותו הלכה באיזה משהו, והוא התיר לה. התלמיד חכם שהיה במקום נבהל, אומר לו חכם זה אסור. אומר לו בשולחן ערוך לא כתוב שזה אסור. אם לא כתוב שאסור, זה מה שמותר. אומר לו, כל דבר כתוב בשולחן ערוך? יש פוסקים, יש עניינים, יש דברים. אני לא יודע. אני יודע, אם לא בשולחן ערוך לא כתוב איסור, זה זמן מותר, ככה עושים חשבון. יתיר לה איסור של קרטות, של כתם של נידה. ככה בודקים, ככה מדברים. טוב, בקיצור, אז עכשיו הוא בא, הם לכן הם כפרו, אבל הוא בא, הם בא פה בדבר חשוב, זה מסר חשוב לדור. זה היה מסר אקטואלי והכי חשוב שיכול להיות שנתן להם אנטיגנוס. אתם כעת לפני מצב, שאתם רואים שלא רק שאתם לא מקבלים את הפרס בעולם הזה, אלא בגלל הפרס סוברים. איך היה המדרש אומר? המדרש אומר שהיו אז, בזמן היוונים, היו המצוות בזויות בעולם. מה יוצא לך להיסכל? על שמלתי את בני. מה לך יוצא להישרף? על ששמרתי את השבת. מה לך יוצא להיהרג? על שאכלתי מצה. מה לך לוקה בפרגול? על שעשיתי סוכה, על שנטלתי לולב, על שהנחתי תפילין, על שהטלתי תכלת, על שעשיתי רצון אבא שבשמיים. זה, בויקרא רבה, פרשה ל"ב, כתוב שככה היו סובלים. היו נשים הולכות, מלות את הילדים שלהם.
היו תופסים את האישה עם התינוק ותולים את התינוק, חונקים אותו בתלייה על השד של האישה. בחוט, עם הגרון שלו על השד שלה, ככה. ובנות ישראל היו מוכנים למסור את עצמם בקידוש השם, כי ידעו שיש שכר בעולם הבא. מה שבא אנטיגנוס ואמר להם ששלושה מצוות להיהרג ולא על דברים אחרים, אבל הם הבינו כזה, שגם הדברים אחרים שעת השמה צריכים לעשות. כי כל מה שאנחנו אומרים, שלא צריכים למות, רק בשלושה זה מקרה פרטי. אבל ההלכה אומרת בשעת השמד, על כל מצווה אדם למסור את עצמו, בקידוש השם, והם עשו את עצמם. הם שמעו את החילוק בין פרטי ללא פרטי, בפרטי, לא למסור את עצמו, רק על זה, כפרו. אבל ההלכה אומרת שבזמן שיש שמד כללי, על הכל צריכים למסור את הנפש, אפילו על צבע של, של, של הסוחים של הנעליים, עד כדי כך. אז הם עשו את עצמם, למה? אנטיגנוס הכין אותם. שלא יחשבו, הנה, הבוס הבטיח לי פה פרנסה טובה שאני שומר, והנה, במקום זה אני מקבל בו קדחת בקרחת. מה זה? לא, השכר שמה. פה זה פרס. אל תעבדו, אל אדרבה. אל תעבדו על מנת שלא לקבל פרס, אבל אפילו לקבל מקום במקום פרס. זה היה מסר חשוב לדור. את זה מסר להם. אחר כך, באו התלמידים שלו, והמשיכו את זה. יוסף בן אלעזר עצמו נהרג על קידוש השם בידי היוונים ביום שבת. המדרש אומר שיקום איש צרות היה בן אחותו של רבי יוסף בן אלעזר ישרדה. הוא היה רוכב על סוס בשבת ומוליך את דודו לצליבה. מינו אותו להיות המפקד שלוקחים את הדוד שלו, את יוסף בן אלעזר לצלוב אותו, מינו אותו להיות מנהל הגדוד. כל הגדוד הולכים עם תופים והכל לשרוף את ה... את הדתי הזקן. בדרך אמר לו יקום איש צרות בן אחותו, אמר לרבי יוסי, ראה סוסי שירכיבני אדוני, ראה סוסך שירכיבך אדונך. שניהם הולכים על סוסים, קשרו אותו את יוסי בן יוזר לסוס כדי לסחוב אותו לגרדום, והוא רוכב לעשות את הסוס אני ואת הסוס אתה. הוא נוסע בסוס בתור בוס ואז אתה נוסע בתור שבוי. אמר לו, אם כך למכעיסיו, קל וחומר לעושה רצונו. הוא הצביע אליו, אומר לו, אם למכעיסיו הוא נותן סוס כמו שלך, ככה לעשות גדולה, קל וחומר לעושה רצונו שהוא נותן. שאל אותו, וכי עשה האדם רצונו יותר ממך? למה אתה מקבל את זה? הצביע על עצמו ואמר, ואם כך לעושה רצונו, קל וחומר למכעיסיו. הוא למעשה הסביר לו כאן את הדברים של הרב שלו. אתה מקבל פרס מהגויים האלה, השכר שלך למעלה יהיה גיני גיינום. אני פה אין לי את הפרס, אבל יש לי את השכר למעלה. נכנס הדבר בליבו של יקום משרורות כארס של נחש. הוא הבין. הלך ואיבד עצמו לדעת בארבע מיתות בדין. הוא הלך על המקום, עזב את הכל, עזב אותם, נתן אחרים שעשו מה שהם עושים, ברח משם, הלך ליער, ו... איבד את עצמו בבידוי, בתשובה, ומתוך צער גדול לא יכל לסבול את החיים שלו אחרי כל מה שהוא עשה, ועוד הוא יכל להרוג את הדוד שלו, וכל הדברים האלה, הוא כמעט הגיע לשיגעון מרוב צער. מה עשה? עשה כמו מבנה של אבנים, ובנוי על עצים, והכל היה בנוי ככה, והוא תלה את עצמו בראש האבנים, וברגע שהוא הכביד, אז הוא לא הסתפלו לחנק, כבר נפלו עליו כל האבנים שהיו באוויר, והוא קיבל סקילה, הרג וחנק. יש עוד גם כסרף את העצים למטה, שיהיה לו ארבע מיתות בדין. בכל אופן, הוא עשה את זה מתוך כאב של תשובה אמיתית, לא שמותר להתאבד בשביל לחזור בתשובה. אבל הוא כבר נטרפה דעתו. הוא עשה את זה מתוך כאב שנטרפה דעתו על הבנות שהוא עשה, הוא השתגע ממש. יוסף בן יועזר עוד היה בדרך לסביבה. זה לא צולבים בן אדם בחמש דקות. עושים טופים, במה, לוקח 6-7 שעות, לוקח, עד שמכינים את הבמה וכולם עומדים, זה צריך להיות ככה, לשתות דם של יהודי, לא שותים אותו ככה בבסד, צריך לשתות אותו במסיבה גדולה. עוד יוסף בן יועזר היה מתנמנם, לפני המוות, סגר את העיניים, ראה את יקום, נכנס לגן עדן, אמר בשעה קלה, קדמה לי זה לגן עדן.
עד כדי כך. זה מה שלימד אנטיגנוס שסוחו. לימד את העיקר העיקרים. אדם בא לכאן, אני רואה אנשים חוזרים בתשובה דרכי, דרך הספר שדה תפוחים, תפנים לי, רוצים עוד מעט לאכול אותי חי. עשיתי תיקון, לא בא לי השכר, לא קיבלתי. אני ראיתי במציאות, אנשים שעשו תיקון, רק בשביל לקבל, לצאת מהבעיות שלהם, לא מהר יצאו. רובם הגדול עשו כמה תיקונים עד שיצאו מזה. אלה שעשו מתוך הכרה באמת שהם חטאתי, ועשיתי אבון, ואני מוחק את האבון, כי כואב מפריע לי, האבון. ממילא יבוא לי גם כן ישועה, בפעם או פעמיים ראו את הישועה. כאדם עשה ביזנס עם הקדוש ברוך הוא, ואומר שם, קח 300 שקל פדיון, תיקח פיתה, אני לא יאכל היום, יאללה, תיתן לי את שלי. צחק עליו הקדוש ברוך הוא, אתה משוגע? אני לא עושה עסקים עם מטומטמים. כשאדם בא באמת עם כאב לב, חטאתי, אני מצטער, כואב לי, אני רוצה לנקות, אני יודע שאחרי שזה נקי, הצינור נקי יבוא, יעבור השפע. אבל אני לא רוצה בשביל לנקות את הצינור בשביל השפע, אני רוצה לנקות שלי לכלוך. אז זה מתנקל. אני ראיתי את זה בפועל. עכשיו, זה היה אצל אנטיגנוס ששוחו כל ימיו, הוא זכה לזה. בדור אחריו, כבר קלקלו צדוקו ביתוס. כל עוד הוא היה בחיים, הם לא יזים לחלקל ולצאת וללמד את ישראל את הכפירה שלהם. הם חיכו ברגע שיפטר מן העולם. ברגע שהוא נפטר מן העולם, הם צריכו להגיד, אתם לא הבנתם, אנחנו הבנו. לא ככה התכוון, התכוון שאין עולם הבא, והתכוון זה, למה? היה כדאי להם. ברגע שהם כופרים, היוונים מבטיחים להם סוסים גדולים. כמוהם יהיו עושיהם. אז בשביל זה היה כדאי להם לקבל מרכבות וסוסים והנאות העולם הזה. גמרנו. אז בשביל זה הם הציעו את התפילה שלהם בתור אידיאל. לא בתור אחד כופר שסתם עושה על דעת עצמו. אידיאל, יש אידיאל בזה, יש בזה הבנה, ככה, זה המטרה של הבורא שבעולם הזה. השכר והעונש וכו' וכו'. עכשיו, זה היה אצל אנטיגנוס ששוחו. תלמידיו, זה אין מקרה בעולם, שניהם בשם יוסף. לא יוסף, יוסף. יש הבדל בין יוסף ליוסף. יוסף זה שם של היסוד. יוסף זה חיבור של היסוד עם המלכות. זה סוד של ארבע אותיות יוסף כנגד ארבע אותיות הוויה. זה סוף בגמרא שאומרת בגבי מגדף, יש שם עניין של יוסף מול יוסף. לא צריכים להוציא מהפה את המשפט של הגמרא שזה בר מינן, מה אומר המגדף. אבל יש מושג כזה, שלשם ההוויה קוראים בכינוי גם יוסף. הם יוסף, ושניהם היו כל אחד בעל של משהו. יוסף בן יועזר, מה זה בן יועזר? גם שם אבא שלו וגם מקום. מה זה יועזר? ותשמעו, שימו לב, אחד יועזר, אחד יוחנן. בשניהם יש יו בהתחלה, יו דבר. אבל אחד זה עזר, שזה השכינה שהיא עזר כנגדו, נהיה יועזר. ואחד זה יוחנן, שזה יו, וחנן זה היסוד שנותן לשכינה. בסוד חונן, וצדיק חונן ונותן. צדיק זה היסוד, הוא חונן ונותן לשכינה. אז אחד זה יועזר, כי הוא היה בסוד הנשיא, השכינה עולה אליו. אז הוא יו, י' ו' שזה שתי אותיות הזכרים שיש בשם הוויה, כי ה-A זה נקבות. אז יו ועזר. היא עולה אליו. עזר כנגדו הוא בן יו עזר. השני הוא בן יו, אבל חנן שהוא נותן, הוא משפיע על השכינה את השפע. כי הוא מצד הנקבה. לכן שניהם דיברו על בית. יהיה ביתך פתוח, ביתך בתוועד, שניהם דיברו על בית בסוד זה השכינה. וזה נסביר את דבריהם, נסביר כבר בשיעור הבא. מבינים? על כל פנים, זה לא סתם, וזה יוסף, וזה יועזר, הדברים גם כן היו שלהם כדי לחזק את הציבור נגד גזרות היוונים שהיו בימיהם. זה לא היה סתם מילים, יהיה ביתך בית ועד החכמים. מה זה, תפתח כעת כאן, אתה בבית שלך, תעשה שם ועדים לשיעורים, מה מדובר כאן? מה הסוד שבית ועד החכמים, הבית, השכינה והדברים כולם, איך זה יעשה בזמן של היוונים? זה היה התשתית שמזה כמו החשמונאים, וקמו נגד היוונים.
אלה הם הדברים שהם לימדו אותנו במסכת אבות, הם לא רק דברים שאיזה מין אמר משהו, טוב, תקבל פרס, לא תקבל פרס. אלה דברים נפלאים, כל סוד המסירות נפש. בזמן היוונים באו מהדברים האלה שהוא הסביר להם את ההבדל בין פרס לבין שכר. ואמר להם, שכרכם יהיה כפול לעולם הבא. אלה הם הדברים. בבחרונאי לעולם, אמן ואמן.